מה שהרג אותה זה שלוש מכות בחפץ כהה בראש. אנחנו נתפוס אותו. כן, השאלה היא מתי. כל מה שאני מספרת לך נשאר בינינו. פיפס הכי קטן יצוץ איפשהו, כל הדבר הזה פה בשנייה. שמו נדם לי בבנים, כאן זה בוקם סיילום. כל שבועיים. אתה רוצח, אתה מבין את זה שאתה רוצח? במשטרה יש גופה, בגופה יש טלפון, בטלפון רואים אותך. לא, לא, לא! המשטרה לא מתעסקת איתם, אז אנחנו צריכים את זה. אתם הכנסתם אותם לפה, ואתם 10 שנים לא מוציאים אותם מפה, ממשלה שלכם. אתם יודעים מי זה ענת? זה גם היה לא טוב. אם יחיית, אני בצרה. נראה לי משהו די מלחיץ ומטורף.